ברשות הרבנים הגאונים וברשות כל הקהל, השם עליהם יחיו. אני חוזר קצת, כי היינו באמצע, והנה אנחנו בפרק ה', בספר הזה זה עמוד ממדלת. והנה פשוט הוא, שאם הבורא לא ברא למכה זו, אלא רפואה זו, אי אפשר בשום פנים שירפא האדם מזאת המכה בלתי זאת הרפואה. אם השם אומר, בראתי לא תורה תבלין, רק תורה, אין משהו אחר. אז אין תרופה שתרפא את המכה הזאת. והיא מכה קשה. עצה רע, הוא מביא את האדם לבאר שחת. הוא מוריד את האדם מדחי אל דחי. הוא מאבד לו גם את העולם הזה, גם את העולם הבא. אז כזאת מכה קשה, לא משחקים איתה. חבל לנסות. השם אומר, בראתי עצה רע, בראתי לו תורה, תבלין. אף אחד לא ינסה לחפש לו דרכים חדשות. לא להיות חכם יותר ממה שהתורה. והתרופה הזאת ודאי מועילה. הסברנו שבוע שעבר. רק ללמוד תורה טוב עם קבלת עול, ללמוד תורה עם הכנעה, עם התבטלות שמקיימים אותה, וודאי תועיל, וודאי תכניע את היצע. אין דבר כזה שלו. ומי שיחשוב להינצל זולתה, אינו אלא טועה, ויראה טעותו לבסוף כשימות בחטאו. כמה זה קשה אם הוא מרגיש בטעות רק אחרי שמת, ואז בא לעולם הבא, לבית דין שמעלה, אומרים לו, תראה, רחמנא ליצלן, איזה הרגשה זאת. אדם חי, חיים הם זמנים, אבל שם זה החיים. אדם בא לשם ומתברר לו שכל ההזדמנות שניתנה לו, לא רק בזבז אותה, הוא עשה בה דברים, קנה בה קניינים רעים. איפה יוליך את בושתו? איפה יוליך את קדימתו? לאן ילך לאן? מה יגיד? כאן האדם יושב ועושה לו חשבונות. אוי ואבוי לחשבונות האלה. מה נורא? כל החשבונות האלה. מה מוסיפים? ירוויח את זה ויעלה את זה. אם אדם לא לומד מוסר, אפילו לומד תורה, אפילו יהיה תמיד חכם, לא יעזור לו. מידותיו מושחתות. הוא הולך וחסר, ויעשר טעות על טעות, ורעה על רעה. הוא מאבד את חייו. זו מכה הכי קשה, זה יצא רע. והשם נתן את התרופה, ואדם לא ישתדל בה. פעמים רואים, רחמנא ליצלן, בעיות שלא יודעים איך לרפות אותן. זה בעיה. אבל פה השם אומר, אני נותן לכם את הרפואה. תלמדו תורה. אבל ללמוד תורה כמו שצריך ללמוד תורה. ללמוד תורה כמו שצריך, דהיינו, בעמל, ביגיעה, בהתבטלות. לא לומד בשביל להגיד חוכמות, בשביל שיחבל. תבטל לתורה. זה תורה, זה לא חוכמה. זה חוכמה גדולה, אבל זה חוכמה של השם, זה תורה. חייבים להיכנע אליה, חייבים לקיים אותה. ללמוד ולמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורה. אם לא, ככה התוספות כותבים במציאה. גדול תלמוד שמביא די מעשה. אם הוא לא מביא די מעשה, אז הוא לא גדול. כל הגדולה שלו, שהוא מביא, יש לו כוח, הוא מביא די מעשה. אם לא, זה לא. אדם יכול, שזה באמת, תראו, האדם הגאון הענק הזה, שהיה מקובל אל הקיש, ששלט בכל מחמני תורה. היה, תארו לכם מה אמר עליו הגאון מווילנה, או אמרו אחרים, שהיו כמעט בימיו. חכם, והוא השקיע את כל כוחו בלכתוב ספר כזה. שלמה, כי כואב לו שהוא רואה בני אדם שהם הולכים בחושך ואין אור להם. אז הוא כתב ספר שיעיר את הדרך, מסילת ישרים, כדי שאדם ילמד, ואם אדם לא לומד, אז ודאי לא יגיע למוסר.
ואם לומד ולא חוזר הרבה ולא לוקח אותו, אז גם כן לא יעזור לו. צריך ללמוד וצריך לחזור וצריך לשנן וצריך ליישם את הדברים תמיד ולבדוק את עצמנו, כדי שכמה שננצל מצערע זה חיים, זה החיים, זה החיים. כמה שחס ושלום מתעלמים, אדם שוקע במכה הזאת. תראו את איזה משפט אומר. ויראה טעותו לבסוף כשימות בחטאו. אם הוא חושב לחפש לו תרופות אחרות, הוא יראה את הטעות שזה כל זה לא מועיל. אבל מתי הוא יראה? כשימות בחטאו. מסכן אדם. כי העיני הצערה באמת חזק הוא באדם מאוד. השם נתן לו כוחות. ומבלי ידיעתו של האדם, הולך הוא ומתגבר בו ושולט עליו. מתגבר בו בפנים ושולט עליו. יש לו כוחות. הוא יכול לשלוט על כל אדם. אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. לא שייך. והשם עוזר נתן לנו תנאים לעמול בתורה, שתהיו עמלים בתורה. אז כמה שאדם עמל יותר, גם מקבל סייעתא דשמיא. גם צריך לכוון את העמל נכון, ללמוד נכון ולבדוק. אבל גם זה מביא סייעתא דשמיא. כשלומדים נכון ומשתדלים, אז השם, ונתנו השם אלוקיך בידיך, ושבית את שוויון. אם יעשה כל התחבולות שבעולם ולא ייקח הרפואה שנבראת לו, יחפש כל מיני חוכמות וילך לזה יועצים חכמים ויחשוב, יש תרופה אחת ויחידה שהשם ברא בשבילו. אם הוא לא ישתמש בזה, לא יעזור. ומה היא? שהיא התורה, כמו שכתבתי. אם הוא לא יעשה את זה, לא ידע ולא ירגיש בתגבור את חוליו, אלא כשימות בחטאו ותאבד נשמתו. שוב חוזר. רק כשימות בחטאו ותאבד נשמתו, מסכן. ואמרו לו, אומר, הדבר דומה, למה זה דומה? לחולי שדרש ברופאים, והכירו בחוליו. לפעמים הם לא יודעים, אבל מדובר בחולי שמכירים והבחינו שזה חולי שלו. ואמרו לו שיקח סמה, סם פלוני יועיל. והוא מבלתי שתקדם לו ידיעה במלאכת הרפואה. הוא לא מבין. הוא לא יודע מה זה הסם הזה, הוא לא יודע מה זה החולי הזה, הוא לא יודע איך זה מרפא, הוא לא יודע איך זה מחלי. החליט על דעת עצמו ככה. יניח הסמה הוא ויקח מה שהם מחשבתו. אלך ייקח לו איזה, יגיד מה פתאום? מי זה הרופא הזה? הוא אלך ויקח כדור אחר, או זריקה אחרת, או משחה אחרת, או איזה... הלו ימות החולי הוא ודאי. אומרים לו, זה חולי שימית אותו, הנה הרפואה, והוא הולך. כן, הדבר הזה, כי אין מי שמכיר בחולי היצר הרע ובכוחו, המוטבע בו. אלא בוראו שבראו. למשל, אחד יש לו איזה מכונה, התקלקלה, הולך למכונאי, ומתקן. לפעמים, הולך למכונאי ואומר לו, אני לא יודע, תקן, לא יודע. הקלקול הזה, אני לא... לא. מכונה מסוימת, תלך עם מישהו, הולך מהנדס יותר גדול. אז יכול להיות. ולפעמים גם הוא לא יודע. לפעמים הוא שולח אותו לאיזה מורה של מהנדסים, שהוא שולט, וגם הוא לא ידע, אז מה עושים? אומרים לו, אדוני, לא יעזור לך כלום. אתה צריך למצוא דרך איך להגיע לזה שייצר את המכונה. הוא שעשה אותה, הוא ימציא את כל החלקים, וימציא איך יפעל, הוא בעל ההמצאה הזאת, רק הוא יכול, תודה רבה, תבורך, רק הוא יכול לייעץ ולמצוא את הדרך. זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא, השתבח שם. אומר, בראתי יצרה, אני בראתי אותו. מה אתם הולכים להתייעץ? עם מי? איש מי שיכיר אותו יותר מבוראו?
הוא שברא אותו, הוא שנתן לו את הכוחות, הוא שנתן לו את התכונות, הוא קבע אותו שיהיה לו כוח על האדם. הוא עשה כל חלק וחלק. השם ברא אותו, אבל אני בראתי את שערה. ואני בראתי לו תורת דברים שזה בדיוק. ואתה הולך לחפש, לראות בשדות זרים, למצוא דרך למה להגיע. והוא לא יבין עד שימצא שקוע ברעה ורחוק מן האמת הרחק גדול, שאפילו הרהורי דברים לא יעלו על ליבו לבקש האמת. ככל שהוא מתרחק, לא לוקח את התורה, לא עושה אותה כראוי, אז הוא שוקע בחולי הזה ביצרה, נשלט על ידו, עד שנעשה כחומר ביד היוצר. ממש נעשה כאילו הוא עבד נרצע בשבילו. כמו שאמר ביהודה הלוי בשירה שלו, במוסר שלו, אמר אסיר יצרי ועבד תאוותי. אדם כל כך מדרדר עד שנהיה אסיר כלו בבית הסוהר של היצר. אסיר יצרי, אני אסור בתוך היצר שלי. ועבד תאוותי, כבר נהיה עבד נרצע לתאוותו, כבר לא יכול, לא אין לו שלטון. כי הוא לא עמד מראש להעמיד דברים על תילם. ולא למד מוסר להתעורר, ולא למד תורה שתיתן לו את הכוח, את הכוח הרוחני שיוכל לגבור על יצרו. אך אם הוא עוסק בתורה, בראותו דרכיה וציווייה והזהרותיה, הנה סוף סוף מאליו התחדש בו התעוררות שיביאהו אל הדרך הטוב. הוא לומד זה ולומד את זה וכהלכה הזאת וזה, מתחיל לצמוח בליבו צמח חי רענן של כוח מחודש שמקנה לו עוצמות שיוכל לעמוד במשימות שהם עומדים לפניו. אם לא, ככל שהוא לא מתחיל, הוא ככה שוקע, שוקע. אם לא עולים, יורדים. הוא שוקע לתוך ידיו, לתוך השלטון שלו. הוא לא מרגיש, הוא נשלט עד שכבר מאבד כל שלטון, כבר אין לו כלום מדילה. נהיה ממש תלותי ביצעה שלו, והוא עושה בו כחפצו. אבל התורה מחדשת, גם נותנת מזון רוחני, כוח, שיוכל לעמוד ולהיות חזק, וגם מקנה לו התעוררויות מעצם הדינים, מעצם ההלכות של התורה, נקנים לו התעוררויות להתעורר ולעמוד על נפשו. והוא מה שאמרו זיכרונם לברכה, הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו, שהמאור שבה מחזירן למותה. איזו התבטאות חריפה של חזל בפתיחה של איך הרבה אומר, כתוב עד כדי כך, הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו. אי אפשר, למשל אדם יגיד, אני אעבוד את השם מתוך שאני אחקור בדרכה, ואחקור במעשה, לא צריך ללמוד תורה. אני אחקור ואני אדבק בו, והרבה אהבתי אליו ולשם, ואני, זה לא יעבור, אמור, הלוואי אותי עזבו, כי זה לא הסגולה של היצר, הסגולה זה התורה. תורתי שמרו, שהמאור שבה בתוך התורה יש מאור, יש אור רוחני, שהוא ניתן ללומדי התורה. האור הזה כתוב עליו באמת בגמרא, בסוף כתובות, אמר בלעזר, מי דכתיב כי טל אורות טליך ורשפיים טפיל. ما
מה הפירוש? הוא מפרש, זה הטל של התורה, זה טל אורות, תורה אור. ליהודים הייתה אורה, אורה זו תורה. הטל הזה, זה טל כמובן טל רוחני, זה טל שיוצא מהתורה למי שעמל בתורה. ועם הטל הזה, האדם קם לתחיית המתים, מקים אותו. אומר מי שיש לו טל של תורה, טל זה מחייהו. מי שאין לו טל של תורה, אין טל זה מחייהו. כאן מגלים לנו חז"ל, זה כוח עצום, שהטל של התורה יכול לחיות מתים. ורק הוא. אבל פה מוסיפים, אומר, אל תחשוב שזה נשמר כולו רק לתחיית המתים. גם כאן, מהמאור שבא, זהו הטל הזה, טל אורות, זה המאור, טל אורות. המאור שבא מחזירה למותר. זה נותן לו חיות שהוא יכול לעמוד בחוזק נגד יצרו, נגד תאוותיו, וממילא הוא מתקרב לשם באמת, על ידי הטל הזה. הלוואי אותי עזבו, איזו התבטאות נוראה. ותורתי שמרו, שמאור שבא מחזיר למותר. יש מאור. אם אדם לומד ולא מרגיש מאור, צריך ללמוד עוד יותר, ולבכות ולהתפלל, סימן שיש לו איזה עבירות, שסותמים את האור בעדו, חוצצות, עושים חומות של חציצה נגדו, כמו שאמר דוד המלך, וחטאתי נגדי תמיד, אומר הרב הרשיך עליו השלום הזה, וחטאתי נגדי, הטומאה של החטא עומדת נגד האדם ומפרידה בינו לבין קונו, שלא יקבל את השפע. יש מאור, צריך להאיר מיד בעיניים, ומתוק האור בעיניים, אומר הפסוק קהלת. זה מתוק בעיניים, זה האור של התורה שהוא מתוק בעיניים. והמאור הזה מחזיר את האדם מותר. והמאור הזה פותח שערים בחוכמה. אם הוא לומד ולא מרגיש מאור, סימן שיש בידו עבירה, שהיא חוסמת. חוסמת את עיניו, וחוסמת בעד הטוב שלא יעבור אליו, וחוסמת תפילותיו, גם כי יזעק, פלל שתם בעדי, נסתם הכל. צריכים תורה וצריך תפילה. תפילה שלא עוונות לא יעקבו. צריך תמיד בשביל זה. טוב שאדם לפני שלומד ירהר בתשובה. הוא יאמר בפירוש שאני מתחרט על כל מה שחטאתי אנשי בתשובה. ואם זוכר איזה עוון, לא יזוז משם עד שיתחרט ויתוודא ויקבל עליו לא לחזור. אז התורה שלא פרה ורבה, לפעמים אתם רואים, יש אנשים חכמים שהשם זיכה אותם, שהם זוכים לאורות כאלה, פני שהם הסירו מעצמם את המפרידים, הסירו, אז הם נדבקים בשם. כי זה כוחה של תורה, שמדביקה אותנו עם קודשה ברכו. ועל ידי זה הם מקבלים את האור ישיר, בלי שיעבור הרבה מחיצות עד שלא נשאר כלום. עובר ישר בנקיות, זה הכוח של התורה. ככה אמרו רבותינו, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמרו רבותינו עליהם השלום, ובו תדבק, את השם אלוהיך תירא, ואותו תעבוד, ובו תדבק. איך אדם יכול להידבק בשכינה? ולא השם אלוהיך יש אוכליו, איך תדבק בו? אלא על ידי התורה. על ידי התורה אדם, לומד תורה ונדבק בשם. זהו גם מה שכתוב בזוהר, קודשה בריחו, ואורייתא בישראל עד הוא. נעשה הכל אחד, לא חלק, הכל אחד. נעשה, כשהוא לומד תורה בקדושה ובטהרה, נהיה הוא והתורה, בהתחלה זה תורת השם, כי אם בתורת השם חפצו, אחר כך הוא בתורתו, יהגי יומם ולילה, תורה דילה,
אז כשהוא והתורה נעשו אחד, הקדוש ברוך הוא השתבח, שמו נעשה אחד, הכל אחד. נהיה חלק, הוא בו תדבק. ואז הוא מקבל את השפע, מקבל את המאור של התורה, מאיר את עיניו, מאיר את דעתו, מאיר את ליבו. ולאט לאט הוא הולך ומתחדש, הולך ומתעלה, הולך ופורש מהתאבות הרעות, מכל השגעונות, שבדור הזה בעוונות הרבים התרבו, ואין, איבדנו את הבושה, תמיד הבושת פנים, הוא היה חומה חזקה נגד היצרים ונגד העבירות. הבושה, האדם, תראו כמה פעמים אדם רוצה לעשות עבירה, מתבייש מאנשים. אבל אפילו שבושה מהשם יותר גדולה, אבל לצערנו אנחנו לא רואים את השכינה, רואים בני אדם, אז אנחנו מתביישים ממה שעיניים רואות. היום בדור הזה הבושה התמעטה, כמעט נהרסה לגמרי. על כן, כבר לא, ולא התבושה שהולכים, יש דברים, מה לעשות בעוונות הרבים, גם אנשי הממשלות וכל העולם, ואנשי המשפט, התחילו להכיר בדברים שבושה וחרפה אפילו לחשוב אותם. בכל וחומר שאסור לדבר, להוציא אותם מהפה. והם הולכים ונותנים להם, כמו שאומרים, הכרה, כאילו זה דבר, זה כאילו זכותו של האדם בכל. שמרחם וישמור את עם ישראל. איפה נגיע עם הדרכים האלה? אנה אנו הולכים? איפה נגיע? רחם השם. רחם השם, אי אפשר לתאר את הלפעים, אומר, כאילו העולם הולך לגמר, הולך, הכל נהרס. ודאי קדוש ברוך הוא השתבח שמו, לא יניח את העולם בהפקר כזה. קדוש ברוך הוא חוזר ומחזק על ידי לומדי התורה, על ידי התורה שנלמדת, מביאה אור, לא רק ללומדים, מביאה אור לכל הסביבה, לכל העם, לכל העולם. האור הזה כשבא, נכון, זה שלומד עמל, הוא בעל האור הזה, הוא בעל הבית על האור. אבל כשכבר בא האור, אחד מדליק נר ללמוד, גם זה שיושב בפינה אחרת, נהנה מהנר, רואה משהו. זה מגיע, אחד המרבה, אחד הממעיט, אבל זה מגיע. קל וחומר אור מופלא, רומעלה של תורה קדושה, מוסיף ומוסיף. שזה דיברנו שבוע שעבר, שאם היו מבינים מנהיגי העם וראשי המדינה, מה התורה נותנת לעולם ולעם שלנו ולמדינה שלנו, היו משקיעים בזה אלף אלפי פעמים ממה שהם עושים. קדוש ברוך הוא יפתח את ליבם, יחזיר אותם בתשובה. שיבינו, זה פלא, שיגעון כזה עוד לא היה בעולם. עוד לא היה. עוד לא היה שיגעון כזה. להפוך... כאילו התורה היא השנאה שלנו. מה זה תורה? הבינו אותה מסין, או הבינו אותה מקוריאה? מאיפה הבינו את התורה? תורה שלנו. הם קיבלו אותה כמונו. כזה שיגעו. והצערה כל כך אומן, ויודע לרקום ולהעליל ולעשות. הם הופכים, כאילו הופכים את זה, בלי בושה, ממש. וביניהם יש אנשים שמבינים. זה דבר שלא יאומן כסופר. אבל זה כנראה מחבלי משיח, שהם קשים ביותר. זה החבלי משיח. אנחנו לא ידענו אף פעם כמה חבלי משיח קשים. החז"ל אמרו הכל. אבל אנחנו קטנים, קטני הדעת, ולא קלטנו. אמרתי פעם מה שאמרו בגמרא בסנהדרין, פרק חלק, כמה מחכמי הגמרא, מהמוראים אמרו, יתה ולא יחמינה. שיבוא המשיח, אני לא רוצה להיות שם. מה הפירוש? אפילו פשוט שבפשוטים לא יאמר דבר כזה. מי לא רוצה לראות פני משיח? מי לא רוצה להיות בזמן המשיח? חכמים כאלה גדולים. להם שראו ברוח קודשם, איזה ירידה, איזה חציפות, איזה חוסר בושה, איזה שגעון מתהלך בדור, אמרו, אני לא רוצה להיות בדור הזה. שבא המשיח יתה ולא יחמינה, שיבוא ברוך הבא, אני מחכה לו, אני עפר תחת רגליו, אבל להיות שאני לא יכול. ראו שהם לא יכולים. אנחנו לא היינו ילדים,
תאמינו לי, כשקראתי הגמרא, תמיד הייתי ממש מתבייש איך, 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 איך להסביר אותה. הייתי לומד, הייתי צעיר, הייתי לומד לבתים. הייתי מפחד שיקשו לי, איך אני אסביר? עד שתפסתי, כשהתחלנו לראות מה שקורה בדור הזה, שהוא דור שלפני המשיח, של המשיח, שהוא דור של עקבתא דמשיחא, שבו מתגלים כל חבלי משיח, ואנחנו רואים עד איכן זה מגיע, אז מבינים איך אמרו ככה, כי הם ראו, אנחנו לא ראינו, אנחנו לא הבנו. גם עכשיו שאנחנו רואים, אנחנו עוד לא מבינים את העומק, עד איכן הדברים מגיעים. קל וחומר שלא הבנו קודם. ועל כן אמרנו, למה? איך הוא אומר איתי ולא יחמיני? איך יגיד דבר כזה? אבל מה שאתה רואה עכשיו, אתה מבין. לא יאכלו, אמרו, אני לא מוכן אפילו לראות פנימה שם, אבל לראות לפני כן את כל מה שקורה, את כל ההידרדרות הנוראה הזאת, את כל האטימות לב הזאת, אמר יתה ולא יחמיני. כי זה לפני המשיח באים, מגיעים האור החיים, אמר דבר נורא, גם את זה לא היינו מבינים. כתוב במצרים שהקדוש ברוך הוא עשה קושי השעבוד, נתן להם לעבוד יותר קשה, תכבד העבודה על העם למה, כדי שיצאו ממצרים. שאם לא היה קושי השעבוד, היו צריכים להשלים 400 שנה. ואם היו נשארים עוד, היו מגיעים ל-50 שערי טומאה. הם כבר הגיעו ל-49. אם היו מגיעים ל-50, לא יכולים להיגאל. על כן, מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר, כמה צריכים לעבוד ב-400 שנה? כך וכך, יעבדו ב-210. ויצאו, כדי שלא יתמעו שם, חס ושלום, ולא תהיה להם גאולה חלילה וחס, עשה כך. אומר אור החיים, אומר זה במצרים לא הייתה תורה, כי עוד לא ניתנה להם תורה. אבל לפני ביאת המשיח, הגיעו גם ל-50. ויכולים לצאת כי יש תורה. שמאור שבא, מחזירה למותה. אבל לא רק אור החיים יודע את זה, גם היצרה יודע. שהתורה יכולה להוציא גם מ-50, אז מה הוא עושה? הולך מבלבל את ראשי הדור שילחמו בתורה. ילחמו ברפואה, שלא תהיה רפואה. זה אומנות שיצרה. איזה אומנות, הוא יודע איפה הרפואה נמצאת, הוא יודע שהוא נלחם כל ימיו שנגיע ל-50. עכשיו שהגיע הוא מפחד שנברח לו, איך? הוא יודע שהתורה היא שתוציא אותנו מזה. אז מה הוא עושה עכשיו? נלחם נגד התורה. נגיד לומדי התורה, נגיד עמלי התורה, הופך אותם, הם האויבים הגדולים של עם ישראל, חס ושלום, חלילה וחס. אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. אבל זה צריך לעורר, צריכים אדרבה, למעט בדיבור, למעט אפילו בדיבור על זה, לשבת וללמוד ולעמול עוד יותר, כל אחד, גם הלומדים וגם העובדים. יוסיפו, כל אחד יוסיף ויוסיף, בפרט בתקופה הזאת. זה תקופה לא קלה. תראו בעוונות הרבים, הם נלחמים, אפילו הגשם, אפילו, עד שאומרים לנו, הנה מתחיל, ובקור, ובנשיאים ורוח, ויש איזה ליסוס כמו איזה ממטרה דקה מן הדקה, עושה לנו ככה משחקים בנו, ועוד פעם מגיע חום עד שצריכים, חפשים, איפה, מה זה? חורף כזה גדול של שישה חודשים שלמים, בא השלג וחשבנו איזה חורף, זה העוונות שלנו. ברוך השם שעוד השם מזורחת, עם כל מה שאנחנו מתנהגים, עם כל מה שאנחנו עושים, איבדנו, והתורה מתמעטת, והחוצפה מתרבה, והבושה נרמסת, ואין כבוד של איש לרעהו, ואין כבוד של הבנים לאב, ולא הכל מה נעניין, אני לא רוצה לפרט כדי לא להיות חלילה כמו מקטרג, אבל אני מתכוון רק לעורר עצמי ואת השומעים עם מי אחד, שנתעורר כל אחד לחפש, נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה עד השם.
והנה בכלל זה מעניין פה, אומר דבר עמוק מאוד. עד עכשיו בקטע הזה כולו אמר רק תורה, רפואה אחת, רק תורה, בראתי צהרה, בראתי לא תורה. פה הוא אומר שבכלל התורה צריך להיות גם חשבון נפש. זה חלק מהתורה. רק בלי תורה הוא לא יכול לחשבון נפש. בלי תורה זה שטויות, הוא לא יודע מה לעשות, הוא יודע על מה לחשוב ולא מתעורר לחשוב. הנה בכלל זה גם כן קביעות העיתים אל חשבון המעשה ותיקונו. זה לא ביטול תורה חס ושלום, זה בכלל זה, זה התורה. לא רק ללמוד ולקרוא ולרוץ, להתבונן. חלק מהתורה זה התעוררות על המצוות, על השם יתברך, על היראה, על הפחד, על לחשוב על אחרים, לחשוב איך להיטיב. כל זה בכלל צריך לחשוב, אם לא, אלך כמו סומה בערובה. חייב, זה בכלל התורה, זה התורה עצמה, זה גוף התורה. הנה בכלל זה גם כן חביעות העיתים אל חשבון המעשה ותיקונו. וכמו שכתבתי למעלה, למעלה, כבר בהתחלה דיבר שהחשבון הזה הוא העיקר, היצר הנלחם נגד החשבון. הוא אמר שיש שלושה דברים, הראש שלהם שאדם עסוק. היצר המטריד את האדם, מעסיק אותו, שלא יהיה לו זמן לחשוב. ומלבד כל זה, כל מה שישאר לו פנאי מעסקיו, אם חכם הוא, ודאי שלא יאבדו, אלא יוחז בו מיד, ולא ירפאו לעסוק בו בעסק נפשו, תיקון עבודתו. אדם לפעמים הולך, מחכה, בא לאיזה, לבנק, פתאום רואה יש תור ארוך, צריך לחכות, תחית עצבן, מתרגז, כמה אני חכה. במקום זה, יעשה לו סגולה, שישבע בריאות הגוף ובריאות הנפש והנשמה, הכל ביחד. יש הרבה יושב, או עומד, או יושב, לא משנה, התחיל לחשוב איך היה היום, איזה מצווה לא עשיתי, התחיל מההתחלה, איך ברכתי בקוד השחר, אמרתי אותם נכון, מילה במילה, כיוונתי בפירוש המילים לפחות, איך אמרתי הקורבנות, אם בכלל אמר, או שהוא אכל אותם ככה ב... בלעיסה אחת את כל הקורבן, הוא דילג על ההרים, ואיך אמרתי הודו, ואיך אמרתי ברוך שאמר, ויתחיל ככה לעשות, ואז יראה, אחר כך יגידו לו, אדוני, הגיע תוך, יגידו, חבל, לא השלמתי, ירצה עוד קצת, תגיד, ולא יתעצבן, ולא יאבד הזמן, וירוויח קנייני הנפש שלו, וירוויח את החיים שלו, וזה לא צריך אפילו ספר, עומד וחושב, אף אחד לא צריך לדעת מה חושב. איך אמר רבינו נחמן, עכשיו אומר, אדם יכול להתבודד, הוא עומד בתוך אלפי רבבות אנשים, והוא מתבודד. התבודדות זה לא רק ללכת, בכל מקום. לפעמים אדם יושב באיזה חתונה, ואין לו ברירה, חייב לשבת, כי הוא מחכה לאשתו, או שמפצירים בו, הוא יותר מדי זמן, וישב, ויתחיל להתבונן. אם יודע לקרוא משהו בעל פה, יקרא. אם יודע לומר איזה מזמור, יאמר. אם לא יקרא קריאת שמע, ויחשוב, ויתבונן, ויתאמץ להעלות, כמו סרט נע, את כל מה שעבר אותו יום. ואם גמר את היום, יראה מה היה אתמול, מה היה מתחילת מהשבת עד היום. ואם אפשר, יעשה בסקירה את כל החודש. ככל שירבה להתבונן, הוא קונה את החיים שלו. זה החיים, זה קניין החיים. והנה בכלל זה גם כן קביעות העיתים. כאן אומר לא מספיק רק בהזדמנות, גם לקבוע עת. בישיבות הרגילו ללמוד כל יום חצי שעה או 20 דקות של מוסר. מיוחד, זה כבר קבוע להיות מרוכז בזה. כדאי לכל אדם. ומלבד כל זה, כל מה שישאר לו פנה מעסקיו, הולך פה, הולך שם, גמר.
לפעמים גמר איזה דבר, או לא בא לו איזה קליאנט, או יש כל מיני עיכובים, לא יחס. מה הוא עושה כשככה? מחפש איזה עיתון, מחפש איזה, בשביל מה? מחפש איזה שטויות, אבל. במקום זה, בלי תורה, תחשוב איך עבר, מה היה, מה אפשר לחזק, איפה צריך, הטובה היא, עם רעה, עם שבעץ, עם עין, מה? לא אם יש רווח של ממון, או אם יש רווח ש... או עשיתי ככה, אם יש רווח של תורה, אם קונים חיים, מה נשאר מזה לעולם הבא? אם חכם הוא ודאי שלא יבדה, אולי יוחז בו מיד, ולא ירפאו לעסוק בו בעסק נפשו, ותיקון עבודתו. אומר כמה מילים בפרשה שלנו שהיא מסיימת את ספר שמות.